פרשת נוח, ש... יש כמה ספרים בזוהר ועוד ספר שנקרא ספר הקרניים, של היה אחד מהמקובלים הקדמונים, כותב על זה כמעט אין ספור סודות על, על הנקודה הזאת, וזה העניין של שליחות העורב, שליחות העורב והיונה. כי אנחנו יודעים שהתורה שלנו זה יש לה 70 פנים ואין ספור רובדים ועומקים, וכל מילה ומילה וכל נושא בתורה יש בזה הרבה מאוד נקודות פנימיות. וכשנוח הוא רוצה לדעת האם יבשה הארץ ואפשר לצאת מהטבעה, אז כתוב בפסוק, וישלח את העורב ויצא יצא ושוב עד יבוש את המים מעל הארץ. מיד אחרי זה, הפסוק שמיד אחרי זה כתוב, וישלח את היונה מאיתו לראות הקלו המים מעל פני האדמה, ולא מצא יונה מנוח לכף רגלה, ותשב אל התיבה. אז אם אנחנו מסתכלים, בהתחלה נוח שולח את העורב. מיד אחרי זה נוח שולח את היונה. אבל בפסוק באמת יש הבדל מאוד מהותי בין שליחות העורב לבין שליחות היונה. מה ההבדל? למעשה בשתי נקודות. כשכתוב על היונה, כתוב למה הוא שלח אותה. וישלח את היונה מאיתו לראות הקלו המים. זאת אומרת, הוא שלח את היונה לראות האם הארץ יבשה, ואפשר לצאת מהטבעה. אבל לגבי העורב, לא כתוב שהוא שלח את העורב לראות אם יבשה הארץ. זה לא מצוין בפסוק. כתוב, וישלח את העורב, ויצא יצא ושוב עד יבוש את המים. מה זה יצא ושוב? מה הכוונה יצא ושוב? הוא גירש אותו. הוא שלח אותו מהטבעה. אז העורב, מה עשה העורב? ראה שאין איפה להיות, אין פה עכשיו, הכל מים, חזר, זה ושוב. אז מה נוח עשה? אמר לו, לא, אתה לא נכנס לטבע. לא, אני לא רוצה להכניס אותך לטבע. נוח בכלל לא שלח את העורב לראות הקלו המים. את היונה כן, זה כתוב מפורש, אבל את העורב לא. לכן, מדייקים, הראשונים שמפרשים את התורה, מדייקים, שוישלח את העורב, המילה וישלח, לגבי העורב, זה לא אותה משמעות של וישלח את היונה. מה ההבדל בין זה לזה? וישלח את היונה זה לשון שליחות. הוא אמר לה, הרי את שליחה שלי, לכי תבדקי, הוא ידע את שפת העופות. הוא אמר לה, יונה, לכי תבדקי אם הארץ יבשה. אבל ישלח את העורב, זה משמעות אחרת לגמרי. מה המשמעות של וישלח את העורב? גירש את העורב. יש לשון לשלח, במשמעות לא לעשות שליח, לגרש, זה בדיוק הפוך. שליח זה מישהו שאני קשור איתך, לך תעשה את השליחות שלי ותחזור תגיד לי. אבל את העורב זה בדיוק הפוך. וישלח את העורב, הוא גירש את האויב. הוא לא רצה שהעורב יהיה בטבע. גירש אותו. לכאורה, זה לא מובן. למה הוא גירש את העורב? מה קרה מה זה? מה הקפדה? בגלל שהעורב זה אוף תמה? זה לא אוף קשר. זה אוף תמה, בגלל זה הוא גירש אותו. ויש עוד הרבה עופות, הנשרים, ועוד הרבה עופות לא קשרים, תמאים, היו בטבע. דבר נוסף שמקשים פה על זה, הרי איך אתה התכוונת לשלח את העורב, הוא הזכר. אז הוא שלח את הזכר, את העורב הזכר. הרי מה הקדוש ברוך הוא אמר לנוח בעופות התמאים? מה הוא אמר לו? שלהכניס אותם שניים שניים, זכר ונקבה. למה הוא אמר לה, למה הקדוש ברוך הוא אמר לנוח להכניס את כל החיות והעופות התמאים שניים שניים, זכר ונקבה? כדי שיהיה תולדות, שזה לא יתבטל מהבריאה. לכן הוא אמר לו, שניים שניים. העורב אמר לו, העורב אמר לנוח, הרי אם אתה מגרש אותי ויקרה לי משהו, האישה הנקבה, העורב נקבה, תישאר לבדה, יתבטל המין שלנו מן העולם. איך אתה עושה את זה? באמת קושייה, באמת קושייה. לא, נוח, איך נוח? זה היה לו ציווי מהקדוש ברוך הוא. אבל כתוב, שלושה שימשו בטבע. שלושה כן היו עם האישה שלהם בטבע. אחד מהם זה העורב, נוח ידע ברוח הקודש, שהנקבה של העורב מעוברת מהזכר מהעורב, לכן הוא לא פחד. הוא לא פחד מהעניין הזה, זה בסדר, כבר יש לך תולדות, אני כבר יודע, אני יודע מה עשית בטבע. יש לך כבר תולדות פה בטבע, אני לא מפחד מזה שתיכחד מן העולם. אבל באמת השאלה, מדוע, נוח באמת, מדוע, מה הוא רצה מהעורב? למה הוא שלח את העורב? בזוהר הקדוש כתוב, העורב רומז, רמז לעניין העורב. זה לא עונה על השאלה. אבל הזוהר אומר, רמז לעניין העורב דה דוד, עורב דה דוד. מה, למה, מדוע הזוהר מקשר בין העורב לדוד המלך? העורב, אנחנו יודעים, הוא קורא, הוא צועק בקול גדול.
דוד, כל החיים שלו גירשו אותו, והיה צועק בקול גדול. חני כגמול על אימו, כגמול על נפשי, שיבולת מים שטפתני, מים הזידונים באו, כל מה שהוא אומר, כל מה שדוד המלך צועק. הזוהר מדמה את עניין העורב לעניין של דוד המלך בגלל הצעקות, בגלל הקריאה של העורב. ספר הקרניים זה של היה מקובל קדמון, קראו לו רבי אהרון מקורדינה. הספר הזה, מי שמבין שם שתי מילים ביחד, זה בעל השגה. זה אי אפשר להבין את הספר הזה, זה ספר שהוא כולו חידות, כולו חידות. היה איזה צדיק מאוד מאוד גדול, שקצת מוכר, שהוא אומר, קראו לו רבי שמשון מאוסטרופול. רבי שמשון מאוסטרופול, הוא אומר, הוא מספר, הוא אומר, והתפללתי, ביקשתי מהקדוש ברוך הוא שיעיר את עיניי שאוכל לפרש את ספר הקרניים. והוא הראשון שחיבר פירוש על ספר הקרניים, והפירוש שלו נקרא דן ידין. הוא מפרש את הספר הזה. כל הספר הזה, מסביר רב שמשון מאוסטרופול, כל הספר הזה על מה הוא כתוב? על העורב. הכל זה על העורב. הכל זה סודות על העורב. ובאמת, בתורה כתוב עורב בלי וו, והרוב זה גם בלי וו. אז מצד האותיות זה בדיוק אותם אותיות. אז בספר הקרניים הוא מסביר אין ספור, זה פלא גדול, אין ספור סודות בעניין של העורב. אחד הנקודות שהוא אומר שם, ספר הקרניים, הוא אומר, למה נוח גירש את העורב? כמו שאמרנו, נוח גירש את העורב, הוא לא שלח אותו לראות הקל או המים. זה היונה, אבל את העורב הוא גירש. הספר הקרניים אומר, למה הוא גירש אותו? הוא אומר שם יסוד מאוד עמוק. הוא אומר, כל נברא בעולם שלנו, בין אם זה דומם, צומח, חי ומדבר, יש לו שורש רוחני למעלה. הצדיקים יודעים את השורש הרוחני של כל נברא. איפה למשל, לדוגמה, מצאנו שיש שורש רוחני למעלה? המדרש חזל מפורש, בראשית, מדרש רבה, אין לך כל עשב ועשב שאין לו מלאך שמכה בו ואומר לו גדל. אומר, הוא מסביר בשם של נוסטרופול, בשם ספר הקרניים, שהסבים, מי זה המלאך הזה שמכה? לכל עשב יש מלאך. לכל עץ יש מלאך מיוחד. מה זה המלאך הזה? זה הכוח הרוחני שמגדל את הצמח. אם לצמחים יש, ודאי לבעלי חיים, ודאי לעופות, ודאי גם לבני אדם. לכל אחד יש שורש רוחני למעלה. אומר, הצדיקים יודעים את השורשים הרוחניים של כל נברא. ונוח ידע מה השורש הרוחני של העורב. שמה זה? אדום ועשיו. קליפת אדום וקליפת עשיו, וזה, שם הוא מביא את זה, ספר הקרניים מביא, על זה נאמר, לא לחינם בא הזרזיר אצל העורב, הזרזיר קליפת ישמעאל, העורב זה קליפת אדום, שלפני הגאולה התאחדו ביחד לבוא על ישראל. זה הגמרא אומרת את זה במסכת בבא קמא, לא לחינם בא הזרזיר אצל העורב. אומר, נוח ראה ששורש העורב זה קליפת אדום, והוא ידע, ככה מזכיר יסוד גדול מאוד ספר הקרניים, כלומר, שהשיעות של כל בעל חי בתיבה נתן כוח לכל המציאות הרוחנית שלו עד סוף כל הדורות. הוא גירש את העורב, אומר ספר הקרניים, הוא גירש את העורב, למה הוא גירש את העורב? כדי להחליש את כוחו הרוחני של אדום לפני הגאולה, הוא ראה איזה צרות קליפת אדום הולכת לעשות לעם ישראל לפני שתהיה גאולה, הוא גירש אותו כדי להחליש את כוחו הרוחני של להפחית מעלינו את הצרות. נוח ראה עד סוף כל הדורות. וזו הייתה הכוונה שלו בעצם בגירוש העורב. כתוב הרי שנוח הוא למעשה כמו בחינת אדם הראשון, אבי האנושות. וימח את כל היקום, זאת אומרת כל העולם מת במבול, וכל האנושות, כל העמים, כל הדורות, עם ישראל וכל האומות, כולם יצאו מנוח. הכל יצא מנוח. אז הוא בבחינת הצדיק שממנו יוצאים עכשיו כל הדורות. לכן, יש תורה שרבנו אומר, תורה ח' חלק שני, אז רבנו אומר שיש צדיק שהוא קורא הדורות מראש, שהוא מבחינת שורש כל הדורות. אז לפי זה יוצא, מי זה שורש כל הדורות? יוצא שנוח, הוא שורש כל הדורות. אבל מצד שני, במשמעות של התורה של רבנו, זה יוצא שרבנו זה הצדיק שקורא הדורות מראש. אז איך זה מסתדר? לכאורה זה קושייה. אבל באמת, נוח זה רבנו בעצמו. מדוע? זאת שכתוב במדרש, מדרש רבה, בסוף פרשת בראשית, כתוב שמה, ויקרא שמו נוח לאמור זה נחמנו מצווננו ממעשה ידינו. התורה כותבת, למה קראו לנוח נוח? למה קראו לו? זה כתוב בפסוק מפורש. לאמור, זה נחמנו מצווננו ממעשה ידינו. שימו לב, אני לא שמים לב, בגלל הדמיון בלשון, שימו לב, והמדרש עומד על זה.
הסיבה בכלל לא קשורה לשם. למה הסיבה לא קשורה לשם? איך קוראים לו? נוח. השם והסיבה בכלל לא מתאימים. נוח זה לשון נוחות, ינחמנו זה לשון נחמה. אומר המדרש ככה, לא היה צריך לקרוא לו לנוח, אלא איך היה צריך לקרוא לו? נחמן. במדרש רבה כתוב, לא נוח היה צריך לקרוא לו, נחמן היו צריכים לקרוא לו. אבל למה לא קראו לו נחמן? כי רק השתי אותיות הראשונות של רבנו התחילו להעיר בעולם. עוד לא הגיע הזמן שגם המן והמנון התווספו. אז רק רואים מפה את השורש הנפשי והרוחני בין נוח לבין רבנו. אז הרב אמר, הרב ברלנד שליטה אמר בשיחה, שאז, אני לא יודע אם אתם יודעים פה, אבל בתקופת המבול, לפני המבול, היה אינטרנט. היה, זה ידוע, כל המדיה הייתה, ברמת שכלול של עכשיו, כל המדיה. ונוח בנה את התיבה 120 שנה. והקדוש ברוך הוא אמר לנוח, שישאלו אותך למה אתה בונה את התיבה, תגיד שעוד מעט תהיה מבול, עוד מעט תהיה מבול, וכל העולם יוצף, אם לא תחזרו בתשובה, לכן אני בונה, השם ציווה עליי לבנות את התיבה. אז הרב אמר ש-120 שנה, כל יום, בכל התקשורת ובכל האתרים ובכל האפליקציות, לא הפסיקו לדבר על נוח, על המשוגע הזה. ראית מה שהוא אומר? תראה איזה עולם, תראה כולנו מסודרים, העולם כמנהגו נוהג, הכל יציב, הכל בסדר. על מה, זה בן אדם שהשתגע. לא היה יום אחד, 120 שנה, לא היה יום אחד שלא להגו לו, כל 120 שנה. אז הרב אמר, למה נוח היה צריך לעבור את זה? אמר, להוליד את כל האנושות, היה צריך 120 שנה של כל יום ביזיונות. היה חייב לעבור. אז נוח, הוא למעשה פעל את כל הפעולה הזאת, וכמו שכתוב בספר הקרניים, הוא גירש את העורב כדי להחליש את קליפת אדום בדור שלנו, עד הדור שלנו. ואז הוא בונה את כל המהלך. את כל המהלך שהעורב, זה מרמז על עניין של אדום. אבל, לכאורה, יש פה מקום לשאול. הרי הזוהר אומר שהעורב זה דוד המלך, זה בדיוק הפוך. לא רק זה, הוא בעצמו, הספר הקרניים בעצמו ממשיך ואומר שהעורב רומז על דוד המלך. לכאורה זה רומז אותו בחינה, רומז את שתי דברים הכי סותרים, הכי מנוגדים בעולם. מצד אחד זה הקליפה, זה כוח הטומאה הכי קשה בעולם, מצד שני זה כוח הקדושה הכי גדול בעולם. זה אדום. זה קליפת אדום, וזה דוד המלך, זה מלכה משיחה. מדוע, השאלה שם, שאחד המפרשים של ספר הקרניים, הוא שואל, ספר שנקרא פרשת אליעזר, הוא שואל שם, איך זה יכול להיות שאותה דבר, אותה בחינה מרמזת על שתי דברים הכי מנוגדים, הכי מנוגדים. והוא אומר, דבר נפלא מאוד, הוא אומר, זה לעומת זה עשה אלוקים. לכן, יש מצויות ויש מצבים בעולם שלנו, שבעצם בתוך מצב אחד, או בתוך מציאות אחת, אנחנו רואים את שתי הדברים הכי מנוגדים בעולם, את הקדושה הכי גבוהה ואת התאומה הכי גדולה בעולם בתוך מציאות אחת. ועד רבה, כדי שדוד, שהעניין של דוד הזה היה לבטל את קליפת אדום, אז דוד היה צריך קודם כל שיהיה נרמז באותו קליפה של אדום, באותה בחינה, בבחינה של העורב, אבל בעומק הדבר, יותר מזה, לבטל את קליפת אדום, דוד חייב לעבור בתוך הקליפה. לעבור את הבירורים של הקליפה, כי אחרת הוא לא יכול לבטל אותה. זה לבטל את כוח הטומאה, זה אי אפשר שיושבים בחדר, עם ספרים, בקדושה, בכוונות, בתפילות, בהתבודדויות, ולהגיד, הרי אני מכוון לבטל את הקליפה. זה צדיק גדול, מי שעושה ככה וחי ככה זה צדיק גדול מאוד. אבל לבטל את הטומאה, הרבה זה כתוב בספרים הקדושים. הצדיק חייב לרדת לתוך הטומאה כדי לבטל אותה. מה זאת אומרת לרדת לתוך הטומאה? לא לעבור עבירות, אבל לחוות את ההתנסויות של אותה טומאה עד שהוא לא מתנסה. בחוויות של אותה טומאה הוא לא יכול לבטל, אותה. הוא יכול להיות צדיק גדול שיש לו מקום בגן עדן, מקום מכובד בגן עדן. אבל לבטל את הטומאה, הצדיק חייב לעבור את החוויה של הטומאה כדי לבטל אותה. יש ספר של הלשם שבו והחלמה, והוא אומר, זה כותב דבר נורא, הוא אומר, יעקב אבינו היה 20 שנה בבית לבן. בית לבן, צריך לדעת, יעקב אבינו לא היה ב-20 שנה אלה בזה, זה לא הישיבה של שם ועבר. המקום הכי טמא בעולם זה היה בית לבן. ולבן גם מבין, ומכך שהוא מצד הטומאה, אז הוא אומר, יעקב אבינו מצד מה הוא? כי הטמא מבין שאחר זה גם כן מצד הטומאה. לכן, אחרי שנים שהוא עובד אצלו, מה הוא אומר לו? נקבע עליי שכרך. ככה כתוב בפסוק, שלבן פונה ליעקב אבינו, הוא אומר, נקבע עליי שכרך. אומר הזוהר הקדוש, למה הוא פנה אליו בלשון כזאת? למה הוא שואל אותו כמה אתה רוצה? מה זה הלשון הזה, נקבע עליי שכרך?
אומר הזוהר הקדוש, בא לבן ליעקב אבינו, אמר לו, אחי, אני מבין, אני מכיר אותך, ואני מבין. מאז שבאת לפה, מה אתה עושה? רק לוקח לי את הבנות. לקחת את לאה, רחל, בילה, זלפה, אתה רק איזה, אתה אוהב נשים, אתה אוהב להוליד ילדים. בוא, אני אתן לה, יש לי עוד. ברור השם, יש לי פה, אני שולט פה על כל העיר. יש לי עוד הרבה בחורות צעירות. בוא תגדיל, תעשה ארמון. ככה הם היו רגילים. הלבן מבין שיעקב אבינו, כל מעשיו, זה בא בכלל מצד התאווה. פשוט יש לו, הוא בעל תאווה, הוא רוצה נשים. עד רבה, הוא דווקא עובד טוב. מאז שהוא בא גם, יש לי ברכה, אני אשאיר אותו, אני אביא לו עוד איזה עוד 4-5 נשים. שיעשה ארמון, מה אכפת לי? לבן אומר, מה אכפת לי? ויעקב אבינו, זה האדם שלא היה לו יראו אחד תאווה כל ימי חייו. אפילו לא כחוט השערה, שחזל אומרים שזה לא כמעט לא בגדר האנושי. העבודה של יעקב אבינו, שלא יהיה ערעור אחד של תאווה כל ימי חייו, זה לא בגדר, זה כמעט לא בגדר האדם, הבחינה שלו. ולבן מבין שיעקב הוא בא מסיעת האהבה של העולם. הוא אומר, תשמע, אתה בן אדם טוב, אתה עושה עבודה טובה, אתה נאמן, אתה עובד טוב, גם יש לי סיעת הדשמה, אני רואה, יש לי ברכה, כי אתה עובד טוב. בסדר, בוא ניתן לך מה שאתה רוצה. אתה באמת, אתה בעל תאווה, אתה אוהב לעבוד את העבודה שלך, ושיהיה לך תמיד עוד ועוד ועוד נשים. אני אתן לך את זה. ככה כתוב בזוהר הקדוש. איך יכול להיות שלבן מבין שיעקב הוא כזה בעל תאווה? אומר בעל אלישה שבוע בהחלמה, יעקב אבינו היה צריך 20 שנה, זה לא זמן קצר 20 שנה, לחיות בבית עם הכישופים הכי גדולים, עם התאוות הכי גדולות, בתומה הכי גדולה, ולהתמודד עם כל הבחינות האלה, ושלא יהיה לו רגע אחד שהוא לא חושב על הקדוש ברוך הוא. אז אומר, עלי של שבוע והחלמה, הוא כותב את זה בספר הביורים על שער העקודים, הוא כותב שם דבר נורא מאוד, הוא אומר, ואין לך דבר ששובר את כוחות התאומה יותר מאשר יש יהודי, שירד לתוך התאומה האלה, וכל הזמן רוצה להתחבר ולהתקשר עם הקדוש ברוך הוא מתוך המקומות האלה. הוא אומר, שם הוא כותב, יותר מהצדיקים הכי גדולים שובר את כוח התאומה, זה הצדיק שנמצא שם. לכן יעקב אבינו, תיקן בבחינה הזאת את כל קליפת המלך. יעקב אבינו תיקן את כל עולם האצילות. ככה כתוב בעץ חיים של רבנו אריה הקדוש, הוא אומר, שיעקב אבינו ב-20 שנה תיקן את כל עולם האצילות. איפה הוא תיקן את עולם האצילות? לא שהוא היה בישיבה של שם ועבר, שהוא היה בבית של לבן. שם כותב, רבנו אריה אומר, שאפילו ליעקב אבינו זה הייתה הפתעה. הוא אומר, כל כך הרבה עבודה עשיתי, כל כך הרבה תיקונים תיקנתי במקום הזה. אז הצדיק שצריך לבטל את כוח התאומה, חייב לרדת כנגד זה. אז דוד המלך, וזה בחינת הצדיקים שהם בחינת משיח, בחינת צדיק האמת, חייבים לרדת לבירור של קליפת אדום. צריך קצת להבין מה העומק של עניין של קליפת אדום. מה זה בעצם קליפת אדום בעומק שלה? זה שאדום, וגם מי שקצת מכיר את ההיסטוריה, של הרומאים, אז הם משטופים בתאוות ובכל המידות הכי מושחתות ומקולקלות של העולם, כל הדורות הם היו. אבל עומק קליפת אדום זה לא התאוות והמידות. זה לא הגאווה והכעס והרציחה והתאווה. לא זה עומק הפנימיות של קליפת אדום. הפנימיות של קליפת אדום זה לבוא ולטעון לאדם היהודי. אחרי שהוא כבר, בהתחלה הקליפה מפילה את האדם, כל אחד לפי בחינתו. לפעמים זה בהתנהגות לא טובה, לפעמים מחשבה לא טובה, לפעמים בדיבור, לפעמים בעשה, כל אחד מה שהוא עובר, זה קליפת אדום, היא מפילה אותנו. אבל זה החלק הנמוך של קליפת אדום. החלק הגבוה של קליפת אדום, זה בחינת והנחה שהיה ערום מכל חיית השדה. מה היא באה ואומרת לאדם? עכשיו תראה איך אתה נראה ותראה מה, איפה המצב שלך. אז מחילה שאני אומר לך, יש פה ספק, צריך לבדוק אצל סבא וסבתא שלך, ואולי בדורות הקודמים, כי ספק אם אתה יהודי. התנהגות כזאת, זה לא התנהגות של יהודי. היום בדור שלנו יש הרבה יהודים שיש להם ספק אם הם יהודים. מצד מה? מצד קליפת אדום שמשכנעת אותנו ומכניסה בנו את הנקודה הזאת של חלישות הדעת. אומר רבי נתן מנקוטי הלכות, הפנימיות של קליפת אדום זה לא התאוות, זה החלישות הדעת שבאה אצל האדם אחרי שהוא נכשל בתאוות או במידות לא טובות וכן הלאה, והוא בא ואומר לאדם היהודי, גם אם כתוב, לפעמים אנחנו עולים לקליפה שמחלישה את דעתנו, אז אנחנו אומרים לה, תראה, אבל אחרי הכל כתוב, יש כתוב ולא ידח ממנו נידח. יש לי תקווה, כי הקליפה אומרת שלנו אין תקווה. אם היא יודעת יש לה תורה שלמה איך להגיד לכל אחד למה אין לו תקווה. אז
אז בן אדם מנסה להתמודד איתה. הוא אומר לה, אבל כתוב, הרי חז"ל אומרים במפורש, ולא ידח ממנו נידח. אין יהודי שאין לו תקווה. מה הקליפה עונה? זו קליפה חכמה, והנחש היה ירום מכל חיית השדה. מה התשובה שהיא תגיד על זה? זה כלל גדול בתורה, ולא ידח ממנו נידח. חז"ל אמרו, בכל כלל יש יוצא מן הכלל. אתה יוצא מן הכלל הזה. נכון, באופן כללי לא ידח ממנו נידח. אבל עכשיו תגיד אתה בעצמך, תסתכל על עצמך. כל החלישויות הדעת, בכל הרמות, בכל הבחינות, זה נקרא המוחין של קליפת אדום. זה מה שהוא כל הזמן מזריק לתוכנו, עולה אותנו. עד כדי כך, שרבנו אומר לרבי נתן, יתבעו אותך. אז רבי נתן קצת ניבל, רבי נתן היה כזה פרומר, היה ירא שמיים, אז הוא ניבל. אז רבנו אמר לו, יתבעו אותך על אמונה. אז רבי נתן כתב אחר כך, בחיי מוהר"ן, הוא אומר שפה הוא התפלא. רבי נתן התפלא על זה. הוא אמר, על הרבה דברים אני מבין שיכולים לתבוע אותי, אבל דווקא באמונה הוא היה מאוד חזק, רבי נתן היה מאוד חזק באמונה. אז הוא לא הבין למה דווקא בנקודה הזאת. אז רבנו שקרא את המחשבות של רבי נתן, הוא אמר לו, לא יתבעו אותך על אמונה בשם, יתבעו אותך על אמונה בעצמך. שאתה לא מאמין בעצמך מספיק, בבחינה הזאת. אפילו באדם כל כך גדול כמו רבי נתן, אפילו אנחנו רואים שאפילו ברבי נתן נגע הנקודה הזאת, שרבנו היה צריך לחזק אותו. תאמין בעצמך. אם רבי נתן לא היה מאמין בעצמו, והכל זה היה גם בעקבות מה שרבנו הכניס בתוך רבי נתן, לא היה ליקוטי הלכות ולא היה ליקוטי תפילות, וכמעט אפשר להגיד, עכשיו הרבה דנים בדיני הנשמה, דיני מכונות הנשמה זה נקרא. יש זה, עכשיו זה הדברים הכי זה ודאי שליקוטי הלכות זה הנשמה. זה המכונת הנשמה של הדור, זה ודאי הבחינה הזאת. אז דוד המלך היה צריך לרדת אל הבירור לא של התאוות, של החלישות הדעת שבאה אחרי העבירות. דוד המלך היה צריך הזה. עד בערך שנתיים לפני פטירת דוד המלך, דוד המלך הזה היה בגיל, בין 67 ל-68, היה מעשה שקרה אצל דוד המלך, זה כתוב, המעשה כתוב בספר שמואל ב' בפרק כ' ג'. כתוב שם, ואיחר אף השם בישראל, ויעשה את דוד למנות את העם. וכתוב בספר שמואל, שדוד המלך בא ליואב בן צוריה, שהיה שר הצבא, ואמר לו, לך תמנה את העם, ותביא לי את מספר העם. יואב בן צוריה ניסה להניע את דוד המלך, שלא למנוע את הספירה, לספירת העם, כי הוא אמר לו, יואב בן צוריה אמר לדוד המלך, הרי אם אין איזה חשיבות או עניין מיוחד, לא מונים את העם. יש עניין לא למנות את העם. אנחנו יודעים, על פי התורה יש עניין לא למנות את העם. אלא אם כן יש מצווה או שהוא צורך. אז דוד המלך כתוב, ותחזק עליו מצוות המלך. דוד המלך התעקש על יואב בן צוריה, והוא היה חייב ללכת. כתוב שתשעה חודשים יואב בן צוריה הלך דן שבצפון עד באר שבע שבדרום ומנה את העם. הוא בא לדוד המלך אחרי תשעה חודשים והוא אמר לו את המספר. הוא אמר לו את המניין של העם. אז כתוב בספר שמואל שברגע שהוא אמר לו את המניין, מיד כתוב ויפג ליבו. פתאום דוד המלך תפס את עצמו והוא אמר, מה עשיתי? למה מניתי את העם? פתאום הוא תפס את עצמו את הזה. אבל לא עזר כלום. הקדוש ברוך הוא אמר לגד החוזה, הוא היה נביא שמעביר את המסרים לדוד המלך מהקדוש ברוך הוא, הוא היה נביא, אמר לגד החוזה, לך תגיד לדוד המלך, בגלל שהוא מנה את העם, זה שיבחר אחד משלושה עונשים. הוא המלך, האחריות של כל העם עכשיו עליו, שיבחר. אמר לו, או שיש שלוש שנים רעב, או שלושה חודשים, שלוש שנים רעב, או שלושה חודשים יפלו ביד אויבים, או שלושה ימים מגפת דבר. ואז, והוא בא את זה, אמר את זה דוד המלך, ודוד המלך אמר, על זה הוא אמר את הפסוק הידוע, ניפלנה ביד השם כי רבים רחמיו, על הדבר הזה. למעשה, מה הכוונה, מה זה ניפלנה ביד השם? הוא בחר דבר. למה, כתוב במפרשים, מה זה קשור ניפלנה ביד השם שהוא בחר דבר? הוא אמר, ליפול בפני אויבים, אנחנו צריכים את הרחמים של הגויים. אם יהיה רעב, אנחנו גם צריכים רחמים של הגויים. אם דבר זה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, רבים רחמיו, אז בואו ניקח בחר את הדבר. בחז"ל יש שתי דעות כמה זמן היה מגפת הדבר. יש אומרים חמש דקות, יש אומרים יממה שהיה הדבר. הכתוב שהמלאך, מגפה,
עכשיו מחפשים את החיידק של הקורונה, איך הוא נראה ואיפה, אם יש בך כזה דבר. נניח, אולי שיש כזה דבר, זה ספק, אבל אם יש כזה דבר, אז צריך לדעת שבספר שמואל כתוב, כל מגפה זה מלאך עם חרב, והנגיפים של המחלה, של הדבר, של המגפה, זה על החרב של המלאך. באמת זה, צריך אם מישהו יש לו קשר עם הממשלה, עם ביבי או מישהו, נגיד לו שיחפשו את המלאך, לא יחפשו עכשיו את הזה. זה לא, אם לא ימצאו את המלאך, זה לא יעזור שום דבר. צריך להמתיק את זה במלאך, לא פה עכשיו בהשתדלויות האלה. על כל פנים, המלאך כתוב שהוא עף, טס, מהצפון, בשעה שהמלאך היה מעל הר הבית, אז הקדוש ברוך הוא עשה שתי דברים. דבר אחד, הוא פתח את העיניים של דוד המלך, ודוד המלך ראה את המלאך נמצא בדיוק מעל מקום המזבח, בהר הבית. דבר שני, הקדוש ברוך הוא אמר למלאך, ערף לך. זהו, נגמר המגפה. הוא ביטל את המגפה. כתוב שדוד המלך הבין מה הקדוש ברוך הוא יראה לו. מה הוא יראה לו? יראה לו את המלאך. אבל מה הוא יראה לו בעצם? יותר חשוב מהעניין של המלאך, מה הוא יראה לו? פעם ראשונה שהתגלה לעם ישראל מקום הר הבית, זה היה על ידי המעשה הזה. כי דוד המלך כל ימי חייו חיפש איפה זה בדיוק הנקודה המדויקת של הר הבית. לא ידעו, עם ישראל לא ידעו, עד המקרה הזה לא ידעו איפה זה הר הבית. עכשיו פעם ראשונה שדוד המלך מצא את מקום הר הבית. ואז הוא מיד הלך וקנה את המקום הזה מהארוונה היבוסי, אחרי המעשה הזה. אז דוד, למעשה, כך התגלה לעם ישראל מקום הר הבית. שתי נקודות שנתבונן במעשה הזה. דבר אחד, מה עומק שדוד, עומק הדברים שדוד המלך אמר, ניפלנה ביד השם כרבים רחמיו. שימו לב, מה הוא גילה בגיאוגרפיה, בגשמיות, מה הוא גילה דוד המלך בעצם? את השורש של כל המציאות הגשמית של כל העולם. כי הר הבית זה השורש של כל העולם, של ארץ ישראל. ארץ ישראל זה השורש, זה המקור של ההשפעה של כל העולם. השורש של כל כדור הארץ זה למעשה זה בהר הבית. כל ההשפעות של העולם תמיד. הם יורדים דרך הר הבית, כתוב בזוהר הקדוש. הכל יורד להר הבית ומתפשט לעולם, לפי סדר מסוים. אז שם זה השורש של הכל. כשדוד המלך גילה את השורש הגשמי של העולם, הוא גילה גם את השורש הרוחני של העולם. שזה נקרא נקודת הדעת של המשיח. מה זה הנקודת הדעת של המשיח? מה הוא אמר? ניפלנה ביד השם כרבים רחמיו. מה הכוונה? נפלתי, ניפלנה. נפלנו, לאן נפלנו? ליד השם. ושימו לב, זה הבירור של דוד המלך כנגד קליפת אדום ועמלק. כי כל הכוח של התומה זה שאומר לאדם, נפלת? אתה בידיים שלי. בוא נראה, תעשה משהו. בוא נראה שתתמודד עם זה. אז אני אראה לך גם עוד שעתיים, עוד פעם, איך שאתה בידיים שלי. הקליפה מנסה לשכנע את האדם שהנפילה, אז עכשיו אתה בידיים שלי. זה נקרא, הצדיק האמת, מלכה משיחה, הוא מגלה, לא, כל הנפילות, זה גם היו לידיים של הקדוש ברוך הוא. אז רגע, מה זה אומר הלכה למעשה? אם אנחנו אומרים שהנפילות לידיים של השם, מה זה אומר הלכה למעשה? שלא הייתה פה נפילה? הייתה פה נפילה, הוא אומר, נפלתי, נפלנה, יש פה נפילה. וצריך לעשות תשובה על נפילה. רק אל תחשוב שיצאת מהידיים של הקדוש ברוך הוא. אתה בידיים של הקדוש ברוך הוא, תעשה תשובה שאתה בידיים של הקדוש ברוך הוא. אם אדם נכשל במשהו, צריך לעשות את זה תשובה. אבל תעשה את התשובה מתוך ידיעה שאתה נמצא עכשיו עם הקדוש ברוך הוא גם בתוך התשובה שלך. כי זה, החילוק הדק הזה, זה חילוק מאוד מהותי. האם נפלתי בעצם לסתרחה או לא נפלתי לסתרחה? דוד המלך הצדיק מגלה שיהודי אף פעם לא נופל לסתרחה. אז אני חייב לספר לכם משהו. לפני כמה ימים הייתי באיזשהו מקום, והיו שם כמה יהודים שאני אמרתי להם, אתם קודם כל, אני אגיד לכם, דבר ראשון, אתם נס גלוי. זה. ואמרתי להם, אם אתם חוזרים בתשובה, המשיח מחכה רק לכם. אמרו לי, למה מחכה דווקא לנו? אמרתי להם ככה, לרדת יותר נמוך ממכם כבר אי אפשר לרדת. זה ברור, אתם ירדתם למקום הכי נמוך בעולם. עכשיו, אם אתם תעלו, אתם מעלים את כל עם ישראל איתכם. מהמקום שלכם זה... אבל באמת, הפלא, דיברנו על זה, ברור השם, אנחנו מדברים מאוד פתוח, אני יכול לדבר איתם מאוד פתוח, הם מספיק משוגעים לקבל הכל, הם לא נעלבים בשום דבר. אבל אתם מבינים שאתם בעצם, כל המציאות שלכם היא מציאות ניסית, ניסית ופלאית. למה? הם יודעים את זה, רק אתם עוד לא יודעים למה. אומר, אנשים שלקחו כל כך הרבה סמים, וכזה שיגעונות שהם היו, זה לא יכול להיות שבן אדם יחשוב בצורה הגיונית.
הם יושבים ולומדים גמרא, מתפלפלים. שניים מהם הגיעו לישיבה בירושלים. שתיים מהחברה האלה, כן. רק אני אסביר, הם אהבו מאוד מסיבות טבע באירופה. וראו שהגנרטורים לא עובדים ביערות, לא עובדים טוב. צריך מוח יהודי להפעיל את הגנרטורים במסיבות טבע. אז הם החליטו שהם ידאגו להספקה של הדלק לגנרטורים. אז הם מהירים את כל המסיבה שם. יש כל מיני חומרים שמהירים את המסיבה. שש שנים, מגיל 17 עד גיל 23-24, זה מה שהם עושים. הכמויות של הסמים, אני אומר לכם ככה, אני מספר לכם, אני זכינו להמליץ להם להגיע לישיבה לירושלים, הם הגיעו. אחרי חודשיים, ראש הישיבה בא ואומר לי, אני בחיים שלי לא ראיתי בחורים כאלה כישרונים בלימוד. הוא אומר, תשמע, הם המגידי שיעור הבאים של הדור הבא של הישיבה שלנו. אמרתי להם, תגידו, סתם, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה עשיתם במסיבות טבע? שילדתם גמרות? מה עשיתם? למדתם בקיאות? איך בכלל המוח שלכם בכלל יכול לחשוב? שבוע שעבר נפגשנו עם עוד כמה חברים שלהם, אמרתי להם, אני רוצה להגיד לכם, פה רואים מה שדוד המלך אמרה, נפלנה ביד השם כרבים רחמיו. אתה רואה, נפילות כאלה, התרסקויות כאלה, שזה פעם הרב ברלן שהייתה פעם, לפני שנים הוא אמר, שהדור שלנו אפשר להגיד עליו, חידשנו פשעים לא שיעורו אבותינו. ככה אמר, הרב אמר את זה. אמרתי, אתם ודאי חידשתם ירידות לא שיעורו אבותינו. אמרתי להם, תדעו לכם, הדור, הבני 30, 35, לא ידעו ולא שיערו שיש ירידות כמו שאתם נמצאים בהם, או שעברתם אותם. אמר רואים שם את הרחמים, נפלנו ביד השם כרבים רחמיו, איזה רחמים של הקדוש ברוך הוא, איך שמר עליהם ביישוב הדעת בשפיות, אנשים, יש חלק מהם, יושבים, לומדים גמרא, לומדים ראשונים, לומדים אחרונים, זה הדבר הכי לא טבעי בעולם. אני לא רוצה להגיד לכם עד כמה החריפות, הם היו מצב של שבועיים, שלושה, בכלל לא בכדור הארץ, מהטיפות של ההזיות. תקופות של שבועות. לא לקחו איזה כדור לעבוד, זה לא, זה ימים. זה ימים על גבי ימים. היה להם כזה מטפטפת, הם אמרו לי. כל שעה, שעתיים, לוקחים איזה טיפה לעלות ל... אמרתי, עשיתם ייחודים בעולם האצילות, אני לא יודע איפה הגעתם. איך ירדתם משם ללימוד גמרא ביישוב הדת? הראש ישיבה אמר לי. אמר לי, לא היו לי כאלה אנשים מוכשרים מאז שפתח לי את הישיבה. זה ממש המילים שלו, אמר לי. אמר לי, אני רואה אותם כמגידי השיעור, מגידי שיעורים אצלי בישיבה, עוד כמה שנים, עוד שנתיים, שלוש. אז פה רואים שאת הנקודה הזאת, והנקודה של ההלכה למעשה, של כל העניין הזה, זה כמה אנחנו צריכים לא להיחלש בדעתנו ולא ליפול בדעתנו מכל המצבים והמעברים בין שעוברים עלינו, לפעמים גם באים לדבר איתנו. אנשים, לא, להגיד, לא, הדבר עכשיו, בפרט עכשיו, זה נקרא ההנהגה הזאת של העורב, תכף נראה את זה קצת יותר בעומק של הדבר, זה נקרא הנהגת הכתר. אז ממש היום אמרתי למישהו, לאיזה יהודי שעובר עליו קצת, אבל אברך, חשוב, עובר עליו, אמרתי לו, תראה, לא סתם בעולם קראו לנגיף הזה קורונה. זה קורונה, כמו שאנחנו יודעים, זה כתר. זה ברגע שהתחיל הנגיף, התחיל הנהגת הכתר בעולם. מה זה אומר? רק ביטול ושמחה. זה רק להתבטל ולשמוח להנהגה של הקדוש ברוך הוא, כי אין עוד מלבדו, הוא יביא את הכל, הוא יעשה את הכל. אנחנו רק לא מתייאשים ממנו. כל הנקודה עכשיו, זה כמובן, כל אחד, מה שהוא יכול לעשות, בסור מרע, בעשה טוב, ודאי שכל אחד מחויב. אבל לדעת שהעיקר זה העבודה של המידות, של ההתחברות הפנימית עם הקדוש ברוך הוא באמונה, בשמחה, בתקווה, ולא להתפעל בכלל מה שקורה בעולם. לא איתנו, בכלל, בפרט. זה לדעת, זהו, עכשיו הקדוש ברוך הוא מראה סרט, עוברים את מה שעוברים. וזה נקרא הנהגה של הכתר. העורב, הוא מרמז על העניין של הכתר, לכן כתוב שהרוב עבדך לטוב, זה סוד העורב, שדוד המלך אומר, מה זה הרוב עבדך לטוב? תהפוך את כל ענייני לטוב. אז כתוב בשם של מאוסטרופול ועוד אחד מפרשים, הוא כותב כמה סודות וייחודים יש בפסוק הזה, הרוב עבדך לטוב. שמה דוד המלך כיוון בכל? שכל כל המעברים שלי וכל מה שאני עובר, הכל, אתה תהפוך את הכל לטובה. אז הוא אומר שם דבר נפלא, הוא אומר, אם אדם מבקש את זה מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא הופך את הכל לטובה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תבקשו ממני, אני אפור לכם את הכל לטובה. אז
זה הנקודה שדוד המלך אמר, ניפלנה ביד השם. אבל באמת, על כל הסיפור הזה שסיפרנו מספר שמואל, יש איזו קושייה גדולה שגם המפרשים שואלים. הרי, למה בעצם התחיל הנגיף? הדבר, למה זה היה? דרך אגב, בדבר, שאף על פי שלפי הדעה הראשונה בחזל, זה היה 5 דקות, בדבר זה כמה אנשים מתו, זה לא היה זה, זה לא קורונה, זה היה דבר, 70,000 איש. זה היה מדן, כל צפון הארץ, עד אז 70,000 איש. אבל באמת, יש פה משהו שהמפרשים עומדים על הנקודה הזאת, היא מאוד קשה. איך מתחיל כל הסיפור? ספר שמואל ב' פרק כ"ג, איך זה מתחיל? ואיחר אף השם בישראל ויסט את דוד למנות את העם. זה בחינת נורא עלילה על בני אדם. בכלל, כל הסיפור הזה, מי עשה את כל הסיפור הזה? דוד המלך עושה תשובה, למה מניתי את העם? ויואב בן צוריה מוכיח אותו, ועם ישראל משלם. ועכשיו מה מסתבר? רק מדייקים את הפסוק, מה מסתבר? השם בכלל, השם יסיט את דוד למנות את העם. בגלל שהוא כעס על עם ישראל, הוא יסיט אותו. אומרים המפרשים, על מה הקדוש ברוך הוא כעס? לא נודע לנו. לא נודע לנו, כך כתוב במפרשים, הרד"ק, הרלב"ג, אומרים, לא נודע לנו על מה כעס הקדוש ברוך הוא על עם ישראל. בזוף ימי דוד, עם ישראל היו צדיקים, הכל היה בסדר. לא היה עבודה זרה, דוד המלך מיגר את העבודה זרה. היו צדיקים, היו גומלי חסדים, לומדים תורה. דוד המלך היה מלך תקיף, הכניס את כל הקדושה בעם ישראל. על מה חרון האף? לא זוכר אם הרד"ק או הרלב"ג אומר, לא, אנחנו לא יודעים על מה כעס הקדוש ברוך הוא, כנראה שאתה לו סיבה נעלמת. בזוהר הקדוש כתוב, הזוהר אומר על מה הוא כעס, דבר נורא מאוד. אומר הזוהר הקדוש, בסוף ימי דוד המלך הגיע הזמן שהקדוש ברוך הוא רצה והיה צריך לגלות את מקום בית המקדש לעם ישראל. מדוע? כי שלמה המלך שמלך מיד, שנתיים אחרי הסיפור הזה, שלמה המלך קיבל את המלכות, 4 שנים אחרי זה הוא התחיל לבנות את בית המקדש. כי בית המקדש היה צריך להתחיל לבנות אותו בדיוק 480 שנה מצאת עם ישראל ממצרים. אז נשברה הקליפה ל' י' ל' י' ת', שזה גרמטריה 480. 480 מיציאת מצרים, במתן תורה, עד שלמה המלך, שבר את כוח הקליפה, אפשר היה לבנות את בית המקדש. אומר הזוהר הקדוש, בשמיים היה תאריך שהבית מקדש צריך להתגלת, לרדת לעולם. אומר הזוהר הקדוש, עם ישראל לא ביקש מהקדוש ברוך הוא, לא התעורר לבקש מהקדוש ברוך הוא על גילוי בית המקדש. כל הדין הזה, ואיחר אף השם בישראל, ויסט את דוד לבנות את העם, זה היה בגלל שעם ישראל לא התפלל, תגלה לנו את מקום בית המקדש. זה היה סיבת אחרון אף. אז אנחנו רואים מפה שיש נגיף, אז זאת אומרת שחסר משהו בתפילות. אבל זה לא הנגיף של אז, ברוך השם, זה גם, זה לא משנה, זה כנראה נגיף דמיוני, גם אם יש משהו, זה בוודאי שזה 99% זה ודאי דמיוני, כל הספק זה אם זה 99% דמיוני או 100% דמיוני, זה פה הנקודת ספק. אבל איך שלא יהיה, אבל הקדוש ברוך הוא כן מוסר לנו מסר, הוא כן, זה, כן מדבר איתנו. וצריך לדעת, על פי דברי הזוהר, אנחנו אמנם לא יודעים, מרגישים, מאמינים, שמענו צדיקים, גם הרב ועוד צדיקים שדיברו, שעכשיו מגיע זמן הגאולה. אמנם אני אישית לא יודע, לא גילו לי משמיים את הדבר הזה, אבל אני מאמין שזה קרוב, כי הרבה סימנים באמת עוצמתיים וחזקים מאוד קורים בכל העולם על הנקודה הזאת. לפי דברי הזוהר, כמה אנחנו צריכים להתעורר לבקש על הגאולה. צריך לבקש על הגאולה. לבקש על הגאולה זה לא להיות ראוי. כשאדם לא שומע, אני ראוי לבקש, גם אם אתה לא ראוי תבקש על הגאולה. שמעתי חידוש מאוד מאוד יפה מהרב זילברשטיין, מישהו אמר לי את זה ביום שישי, חידוש מאוד יפה הוא אמר. הרב זילברשטיין אמר, ודאי לי שעוד מעט תהיה גאולה. מעכשיו, מאיפה הוא מביא את זה? הוא כדרכו איש הלכה. הוא הביא את זה מנושא הלכתי. הוא מספר שלפני כמה שנים הגיעה אליו שאלה מארצות הברית, עמדו כמה יהודים על החוף בארצות הברית וילד, נער צעיר, התחיל לטבוע. הים סוער, כולם פחדו להיכנס להוציא אותו. עמד שם איזה יהודי וצעק, מי שהולך מי שיציל את הילד, אני נותן לו $18,000. היה שם איזה מישהו שקיבל אומץ, הוא גם היה מציל, ידע איזה, קפץ למים והציל את הילד. הוא הוציא את הילד החוצה, מה הסתבר? שהילד זה הבן של זה שקפץ למים להציל אותו. זה האבא הציל את הבן שלו. עכשיו האבא בא ליהודי שצעק ואמר,
טוב, אתה צריך לתת לי 18 אלף דולר. אז הוא אומר לו, מה, אתה הצלת את הבן שלך, מה? אתה רוצה שאתה לך כסף על זה שהצלת את הבן שלך? וכיסר לא ידעו. אף על פי שזה שצעק את זה, הוא לא שומר תורה ומצוות, אם כזה, הוא אדם יהודי, מאמין, מכבד את התורה, הוא הסכים שישלחו את השאלה לרב זיברשטיין, זה מר הדיאטרה של כל השאלות המיוחדות, והוא יענה תשובה לזה. אז הרב זיברשטיין פסק להם ככה, אמר לו אותו יהודי, תראה, אתה הבטחת שתיתן, אתה צריך לעמוד בדיבור שלך, אתה צריך לתת לך 18 אלף דולר. אומר, אבל המשפחה של הניצל, של הילד שניצל, אם מישהו השקיע כסף כדי להציל את הילד, המשפחה של הילד צריכה לשלם לו את כל ההוצאות שלו. אז הוא אמר לאבא, הוא צריך לתת לך את ה-18 אלף דולר. עכשיו אתה צריך לתת לו את ה-18 אלף דולר בחזרה, על זה שהוא השקיע בהצלת הילד שלך. הגיע השלום והשלווה, קיבלו את זה, כולם סמכו בתשובה הזאת, השלום והשלווה. ספר הרב זיברשטיין, עברו 4 שנים, היהודי הזה שאמר את זה, מתקשר אליו, ואומר לו, תשמע, כבוד הרב, אתה יודע שאני לא שומר תורה ומצוות, אבל אני מאמין בתורה, יש לי שאלה אליך. אומר, מאותו רגע, מאותו זמן, אני התעשרתי בצורה בלתי רגילה. אני רואה, אני איש עסקים 4 שנים, מה שקורה איתי עכשיו זה לא בטבע. אני מרגיש את ההשגחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא. מאמין, יהודי מאמין. הוא שואל את הרב זיברשטיין כזאת שאלה, תגיד, האם מה שאני הצלחתי ואני מתעשרתי זה בגלל המעשה שעשיתי, שאמרתי את הדבר הזה? הרב זיברשטיין אמר לו, לא יודע. שאלה גדולה שאלת. עכשיו הרב זיברשטיין אומר, למה אני לא ידעתי? כי הוא לא שומר תורה ומצוות, אז לא ידעתי אם זה בגלל זה או לא בגלל זה. אומר הרב זיברשטיין, מה שאני לא יודע, אני הולך לשאול את גיסי, את רב חיים קניבסקי. הלך לשאול את רב חיים קניבסקי, האם זה שהוא התעשר, זה היה בגלל זה או לא. תשובה מאוד מעניינת ענה לו. אמר לו רב חיים קניבסקי, כתוב בתהילים ככה, אמר לו ככה, כתוב, רוצה השם את יראיו, את המייחלים לחסדו. הרב חיים קניבסקי דייק, הוא אומר, את יראיו, את המייחלים לחסדו. הוא אומר, את, זה מפריד. המייחלים לחסדו זה לא יראיו. זה שתי בחינות שונות, ואת שניהם רוצה השם. אז אומר, מה זה יראיו? יראיו זה מי שמקיים מצוות, ירא שמיים, מדקדק בהלכה וכן הלאה. המייחלים לחסדו, רב חיים קניבסקי אמר לו, זה יהודי שלא שומר תורה ומצוות, אבל הוא מייחל לחסדים של הקדוש ברוך הוא. אומר, מה אומר דוד המלך, מה אומר בפסוק? רוצה השם את יראיו, את המייחלים לחסדו. ברגע שיהודי רוצה את המייחל לחסדו של הקדוש ברוך הוא, גם אם הוא לא נקרא ירא שמיים, הקדוש ברוך הוא רוצה אותו. אז הרב זיברשטיין אמר על היסוד הזה, אמר, היום כולם או יראים או מייחלים לחסדו של הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, ככה הוא מספר, הוא אמר, אני שואל יהודי, מה שלומך, ככה מדברים, ישר הוא אומר לי, אני מחכה כמו שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו, אני רוצה כבר את הגאולה. על היסוד הזה הרב זיברשטיין אמר, ככה הוא אמר, ודאי שהקדוש ברוך הוא כבר יביא את הגאולה עכשיו. כי אם אנחנו לא כולנו יראים, ודאי שאנחנו כבר כולנו נקראים בבחינת מייחלים לחסדו. אז הבחינה הזאת, זה מה שהזוהר אומר על העניין של דוד המלך, זה לחשוף ולהתגעגע לגאולה, לבניין בית המקדש, להתגלות המשיח, זה דבר מאוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא רוצה שנתגעגע לזה, הוא רוצה שנייחל לנקודה הזאת. רואים שאם אנחנו לא מייחלים לחסדו, הוא מביא אותנו לכאלה צמצומים, שמתוך הצמצומים אנחנו לא מייחלים לחסדו, פה לא יכולים לסבול את המציאות, רוצים להתאבד, אז אומרים, טוב, אז תיגל אותנו. אז ממש יש כפייה דתית לייחל לחסדו של הקדוש ברוך הוא עכשיו, במה שעובר. עכשיו נראה בנקודה של העורב, דבר, נקודה מאוד מאוד מעניינת. אני אומר, באמת, רוב הדברים, לא ראיתי את זה כתוב, אני רק אומר, צירוף מקרים, מקרה, כי אין מקרה, אבל נגיד מקרה. שאלתי כמה תלמידי חכמים את הדבר הזה, ואמרו שבאמת יש פה איזו נקודה פילית. יש, כך, יש תאריכים מתי נוח שלח את העורב ואת היונה. רש"י למעשה בפרשה עושה את כל החשבונות. אמנם הרמב"ן ודעת הזקנים של התוספות חולקים על רש"י בחשבון של התאריכים, אבל באמת גם הרמב"ן כותב, אומר, מכיוון שמותר לנו להקשות ולדרוש על פי הפשט, אבל באמת הפירוש האמיתי זה רש"י. למה זה הפירוש האמיתי? כי זה מדרש רבה מפורש. מדרש חז"ל זה כמו רש"י. אז רש"י עושה את החשבון של התאריכים, מה קרה בכל אחד מהשלבים של המבול. אז המבול התחיל בי"ז בחשוון, 40 יום, לאחר מכן, אחרי 40 יום, עד י"ז בסיוון,
150 יום היה תגבור את המים, זאת אומרת, הפסיק הגשם, אבל לא היה זה, המים התגברו. אחרי מי"ז בסיוון התחיל לרדת, המים התחילו לרדת, ואז רש"י עושה את כל החשבון, בראש חודש אב התחילו, נראו ראשי הערים, 40 יום אחרי זה כתוב, והאם מקץ 40 יום שלח את וישלח את העורב. אז יצא, אם ראש חודש אב נראו ראשי הערים, אז מתי הוא שילח את העורב? מה? י' אלול. ומיד אחרי זה כתוב וישלח את היונה. עכשיו, בין העורב ליונה, אנחנו יודעים כמה זמן עבר? מה? לא כתוב. כתוב, וישלח את העורב, ולאחר מכתוב, וישלח את היונה. לא כתוב כלום. לא, הוא לא נתן לו להיכנס. למרות שיש בזה מחלוקת בחז"ל, בפשטות הוא לא נתן לו להיכנס. אמר, לא, אתה לא נכנס לפה. לפי ספר הקרניים הוא רוצה להחליש אותו. אבל באמת אנחנו יכולים לדעת. ממה? כתוב, ולא מצא היונה מנוח לכף רגלה, ותשב אל הטבע, נכון? לאחר מכן כתוב בפסוק, שתי פסוקים אחרי זה, ויחל עוד שבעה ימים אחרים, ויוסף שלח את היונה מן הטבע, זה פעם שנייה שהוא שלח אותה, ותבוא אליו היונה לעת ערב, הנה עלי זית ערב בפיה, ויחל עוד שבעת ימים אחרים, ושלח את היונה. עכשיו מפה, זה דיוק של חז"ל, זה המדרש מדייק את זה, שאומר, שהיונה חזרה בפעם הראשונה, באותו יום היא חזרה כי לא מצאה מנוח לכף רגלה. הכל מים חזרה. אז נוח חיכה, שבעה ימים, נכון? אבל מה כתוב? ויחל עוד שבעת ימים. מכאן, זה מדרש רבה, מדייק את זה, מכאן שגם בין העורב ליונה היה שבעת ימים. למה המילה עוד שבעת ימים? כי היה כבר שבעה ימים, ועכשיו עוד שבעה ימים נוספים. יוצא מזה שהתאריכים יוצאים. י' באלול, הוא שלח את העורב. י"ז באלול הוא שלח את היונה. עוד שבעה, ואז לא מצא מנוח לכף רגלה. עוד שבעה ימים זה כף ד' באלול, ותשב היונה לעת ערב ועלה זית ערב בפיה. עוד שבעה ימים, שזה פעם אחרונה, וישלח את היונה ולא תוסיף עוד לשוב, מתי זה היה? מכף ד' מה? א' תשרי. זאת אומרת התאריך זה י' באלול, י"ז באלול, כף ד' באלול, וא' בתשרי, זה התאריכים. באמת, יש פה משהו מאוד פילי. בדבר הזה יש משהו מאוד פילי. אני אגיד לכם למה. קצת, תמיד בסוף השיעור, קצת אפשר לגשת לפנימיות הדברים. קצת להסתכל בפנימיות הדברים. אנחנו יודעים שהעולם, מתי תאריך בריאת העולם? מהיום הראשון? מה? קפה. זה נכון שזה מחלוקת, אבל לפי רבי אליעזר, שהעיקר להלכה כמותו, זה קפה באלול. יוצא... שקו ד' באלול, איזה תאריך זה קו ד' באלול? מה? ערב, איזה יום זה? שבת. שבת, השבת שלפני שבת בראשית. לכאורה, פה מיד מתעוררת השאלה, מה זאת אומרת, מה אנחנו שואלים בכלל על התאריכים? עוד אין בריאה בכלל. אפשר לדבר בכלל על התאריכים לפני הבריאה? היום, איך אנחנו מונים את התאריכים? לפי מה אנחנו מונים את התאריכים? איך יודעים באיזה חודש אנחנו נמצאים? שמש, ירח, כוכבים, נכון? זה בכלל, זה עוד קושייה. מה, השמש וירח? עוד לא נברא עולם. עוד לא נאמר בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. באמת, מתי הוא ברא את הכוכבים ואת הירח? יום רביעי. שש בערב, שקיעת החמה של בין שלישי לרביעי, תלה את המאורות. אז תגיד, איך היה יום ראשון, שני ושלישי? גם שאלה. איך היה בכלל יום ראשון, שני ושלישי? אבל זה שאלה אחת, אבל שאלה הרבה יותר קשה, איך בכלל אנחנו מדברים על קו ד' באלול, שעוד לא היה בכלל מציאות של בריאה. יתר על כן, צריך לדעת, יסוד מאוד גדול, כל סיפור בריאת העולם לא מתחיל מההתחלה. בראשית זה לא ההתחלה. מי מדייק את זה? יש ספר שנקרא ליקוטי תורה של רבנו אריה הקדוש, וזה ממש הדיבור הראשון שלו. על פרשת בראשית, הוא אומר, התורה לא התחילה מההתחלה. מאיפה הראיה? שהתורה מתחילה מבית ולא מאלף. אומרת, כל אלף היא הסתירה. כל האצילות, אלף זה אצילות. מאיפה התורה התחילה? מבראשית. מה זה בראשית? בריאה. עולם הבריאה, זה עולם הנפרדים. עולם האצילות ומאורעותיו לא כתוב בתורה. זה רבנו ארי כותב את זה מיד על ההתחלה של הפירוש שלו בספר ליקוטי תורה. חומש בראשית. לכן אומר רבנו אריה הקדוש, אבל כן קיבלנו בקבלה, מנביאים,
נשמות של צדיקים, אליהו הנביא, קיבלנו מה היה קודם. רק זה לא כתוב בתורה. התורה סתמה את זה. אז אומר רבנו ארי, שלפני שהתחיל בריאת העולם, היה שבוע ימים שנקרא סוד שבירת הכלים. כל מה מה זה שבירת הכלים? והארץ הייתה תוהו ובוהו. הרי בראשית ברא אלוהים, והארץ הייתה תוהו ובוהו. ומאיפה הייתה תוהו ובוהו? הארץ הייתה תוהו ובוהו מלפני בראשית. מהשבוע שלפני בראשית, כך הרבה נוערים מסביר, שהיה שבירת הכלים מי"ז באלול עד כ"ד באלול. בכ"ו ד' באלול נגמרו הכלים להישבר. ובאותו יום, זה היה שבת שלפני בריאת העולם, נגמרו הכלים להישבר, ובאותו יום תיקן הקדוש ברוך הוא את כתר דעולם האצילות. זה מובא בכתבי רבנו ארי ובשאר המפרשים בהרבה מקומות הדבר הזה. לאחר מכן, בכ"ה באלול הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ביום שישי לבריאת העולם ברא את אדם הראשון, באותו יום חטא, באותו יום מה נגזר עליו? גירוש מגן עדן. איזה תאריך זה? א' בתשרי. שימו לב שהמאורעות של בריאת העולם הם בדיוק כמו סדר היונה. עולם האצילות בהתחלה זה בי"ז באלול, שבירה, שבוע ראשון שבירה, מה כתוב על היונה? ולא מצא היונה מנוח לכף רגלה. למה? שבירת הכלים. בקו ד' באלול, ותשב לעת ערב, ועלה זית הרב בפיה, אומר הזוהר הקדוש, מה זה עלה זית הרב בפיה? זה באמת פלא פלאים הדבר הזה. זוהר הקדוש, פרשת שלח לך. כך הזוהר אומר, והגיע עכשיו עת לגלות את סוד היונה, מה שלא ידעו בקדמונים. מה שסוד, שאנחנו הולכים לגלות עכשיו סוד, שאף אחד לא ידע את זה מהעולם, את הסוד הזה. זה, שמעתי, הרב יקרא לי את זה פעם אחת בטלפון, את הזוהר הזה, הוא אמר לי, אין סיפור בזוהר יותר יפה מהסיפור הזה, של היונה, שלא ידעו ממנו ראשונים. הזוהר שם מתאר, בצורה הכי נפלאה בעולם, את מה? את הדרשה של המשיח. שיהיה בית מקדש, המשיח בא לדרוש, והזוהר שם אומר שהתענוג של לשמוע את הדרשה של המשיח, זה אי אפשר אפילו להתחיל לתאר את זה לכל הצדיקים, לכל הדורות. מה יהיה בשעה שהמשיח ידרוש? והמשיח, ככה שאומר הזוהר. ואז המלאך שהוא היונה, כי אמרנו לכל נברא יש שורש למעלה, המלאך של היונה, אומר, ככה אומר הזוהר, זה היונה של נוח, יעוף למגדל שנמצא בגן עדן, מבנה סגור, שמעולם לא נפתח עד אותו רגע, ואף אחד לא יודע מה יש שם, חוץ מהמלאך הזה, הוא פותח את הפתח ויש שם את הכתר של המשיח. ואז הוא לוקח את זה בפיו, המלאך הזה לוקח בפיו את הכתר של המשיח ומניח אותו על ראשו של המשיח, והכתר הזה יהיה על ראשו של המשיח רק בזמן הדרשה. אחרי שהוא יגמור את הדרשה, בא המלאך, לוקח את זה, שם את זה בחזרה במגדל וסוגר את זה, כי הכתר הזה יכול להתגלות רק כשהמשיח דורש דרשות. אז שם הזוהר אומר, אשרי מי שיזכה לשמוע את הדרשה של המשיח, שכל תענוגי העולם שהיו מבריאת העולם ועד אז, לא מתקרבים אפילו לניצוץ אחד מהתענוג שיהיה לשמוע את הדרשה של המשיח. מהעניין של העורב, אנחנו לומדים את הנקודה של לצעוק בכל מצב. ועצם העובדה שאדם צועק, על ידי זה מתקיים באדם הרוב עבדך לטוב, שהקדוש ברוך הוא ערב להפוך את כל מאורתנו לטובה.